שלומי אזולאי. דוידה מקבל, יכול לשלוח לאייבנדר, אבל דוידה רואה רק את השאר. והוא עושה את העבודה והוא כובש! עוד שם דוידה מעלה את הפועל תל אביב ל-1-0. איזה מבצע! איזה מבצע ענק של הילד הזה! עושה מההגנה של מכבי פתח תקווה, חוכה ואיתלולה. תרשמו, תרשמו! שער ראשון לשנת 2022, שער מלא אושר של דוידה. וואו, איזה שער, איזה שער גדול. נכון שהוא ילד צעיר, אבל הוא בדרך הנכונה. עשה גול מדהים, תראה איזה יופי, הוא עובר את ההגנה של מכבי פתח תקווה, עובר שחקן ועובר עוד שחקן, ואחר כך עובר את השוער גם, ומול שער ריק, לא הייתה לו ברירה אחרת חוץ מלעשות שער 1-0. איזה שער גדול. תענוג לבוא ולראות שערים מהסוג הזה. תענוג גדול, תענוג, תענוג. ניר קלינגר העמיד בילד הזה. ניר קלינגר נתן לו לשחק. ועכשיו אושר דוידה מסביר למה קלינגר העמיד בו. מחזיר לו, מחזיר לקלינגר. מי זוכר חסד נעורים? אושר דוידה לא מכיר את המושג הזה. איזה יופי של שער, איזה מבצע.